סוגרות עוד שבוע, שלום רותם. שלום אדר, שבוע דרמטי וסוער במיוחד. במיוחד, האמת, יכולנו לעשות איזה 4 תוכניות על בסיס השבוע הזה. לפחות. לפחות, אבל ננסה לתמצאת אותו הכי טוב שנוכל, ועכשיו נעבור לכותרות. נהיה כאן עם המשבר בממשלה, האם בן גביר לומד על בשרו, מה זו ממשלת ימין מלא מלא? נהיה עם כל המאומה בוועדת החוקה השבוע, ונסתחר ברגעי מחאה גדולים נוספים בכנסת. נהיה כאן עם היציאה מהארון של כתב חדשות 12 יאיר שרקי, התגובות המחבקות וגם מרואיין מיוחד בנושא. סוגרות שבוע, איזו תוכנית הכנו לכם, וואו, מתחילות. נתחיל בסקירת השבוע הדרמטי בפוליטיקה הישראלית על רקע הקריאה של הנשיא להידברות ולפשרות בין הצדדים. הדיונים על חקיקת הרפורמה המשפטית נמשכו, וביום שני ועדת חוקה אישרה שורה של חוקים לקריאה ראשונה. הנה מה שאמר יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת שמחה רוטמן. הפערים הקיימים בין מתווה הפתיחה של נשיא המדינה לבין הטיוטות שהגשתי אני, או לבין המתווה שהציג השר לוין, אינם זניחים, אך גם אינם גדולים. ובוודאי שאינם מצדיקים נבואות אפוקליפסה או זעקות שבר על קץ הדמוקרטיה כפי שחווינו בשבועות האחרונים. אפשר וצריך לקיים את ההידברות ללא דחיית החקיקה, אולם בשלב זה, כבר היום, ועוד לפני שהצעת החוק תעלה להצבעה בקריאה הראשונה במליאה, ובדיוק כפי שביקש הנשיא, אשמח לשבת ללא כל דיחוי, בתיווך הנשיא ובכל מקום שיבחר, עם כל נציג של האופוזיציה שירצה בכך, ללא כל תנאים מוקדמים, והכל כדי לקדם הידברות אמיתית ולהוביל להסכמה לאומית רחבה סביב הרפורמה לתיקון מערכת המשפט. כן, אנחנו נחזור עוד ממש בקרוב על מה שהלך בוועדת חוקה. לא ספק, אי אפשר לשכוח ולדלג על זה. כן, זה גם, כמו שאמרנו, תוכנית בפני עצמה, זה לגמרי יום שני, בוועדת חוקה זה לגמרי. ספיישל, ספיישל מיוחד. ספיישל מיוחד לגמרי. אבל בהמשך היום נעם יושב ראש ש"ס אריה דרעי בישיבה הסיעתית, בישיבת ש"ס, אבל היה שם איזה מישהו שהחליט להפריע לו. זה שטויות, דרעי, ואנחנו, יש פה ציבור, יש פה ציבור שיאבק על הדמוקרטיה עד הסוף, עד הסוף. ועכשיו נעשה חיבור לתוכנית הקודמת. חנוך מלביצקי מהליכוד דיבר בוועדה חבר הכנסת, ובסוף דבריו אלעזר שטרן הפגין הלכה למעשה את הביטוי המותאם על ראש הח"כ בוער הכובע. אנחנו מאוד מאוד נחושים לבוא ולהעביר את הרפורמה הזו. אנחנו יודעים בדיוק מה המשמעויות שלה. הניסיון להתייחס גם לחברי הכנסת של הליכוד ושל הקואליציה כאנשים שלא מבינים, שמעתי פה כל מיני כינויים כאלה ואחרים שמכנים אותנו, אז זה אולי נחמד כדי לייצר כותרות, אבל בסופו של דבר זה רחוק. מה, אתה התכוונת לרובוטים? אלעזר, אתה בקריאה, אני קורא לך לסדר קריאה שלישית, די. בסדר. כן, שטרן כנראה למד מההערה הקודמת של רוטמן בפעם שעברה, שהוא השתמש במילה מפגרים. נכון, לא שלהגיד רובוטים זה בהכרח משהו מחמיא, אבל אין ספק שמפגרים. נכון. כן. עכשיו בוא נעשה איזושהי אפוגונת קטנה עם כתבה מיוחדת שהכנו על חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, שהיא לקחה די קשה את הדיון בוועדת החוקה, ואז עשינו כתבה קצת על ועדת חוקה ועל השבוע בכלל שהיה למלינובסקי. זה היה שבוע אמוציונלי ביותר עבור יוליה מלינובסקי. זה התחיל בתמונות שלה ממררת בבכי בוועדת חוקה, שלא תראו אף אחד אדיש. אחר כך הגיע הנאום שהחזיר אותה לעבר שלה. אני כל הזמן שומעת על ישראל הראשונה פריבילגיים, הישראל השנייה מסכנים. חבר'ה, מה איתנו? מה איתנו מיליון איש? לאיזה ישראל אני רבה כשייכת? שעליתי ארצה עם $200 וארבע מזוודות והתחלתי מלנקות שירותי גברים במפעל. למה אני שייכת? אבל היום אני פה, אני חקית ואני אגן על זה. לא פלא שמרב מיכאלי לקחה את זה ללב. היא יודעת על מה היא מדברת והיא יודעת כמה זה מסוכן. ואין אף באמת מצביע או מצביעה שדיקטטורה טובה להם. ואת השבוע היא סגרה אצלנו באולפן עניין אישי. אני יושבת בחדר, אני מרגישה רוע. משהו בחדר לא טוב, האנרגיות לא טובות. אולי זה חינוך רוסי, איך אומרים? תשמרי את האמוציות בפנים, תהיו חזקים, שאף אחד לא יודע מה אתם באמת מרגישים. זה קרה, אני מצטערת אפילו שזה קרה, כי הנה, הרוסיה הזאת עכשיו בוכה שם.
שתעוף מפה. יוליה, ריגשת אותנו. ועכשיו נעבור לגולת הכותרת של יום שני. אז המחאה הגדולה שהתקיימה מחוץ לכנסת, רבבות על גבי רבבות של אנשים עלו לירושלים, סתמו את כביש אחת ובעיקר את הרכבות ליצחק נבון ומחו מחוץ למשכן הכנסת נגד חקיקת התוכנית המשפטית. המספרים המדויקים לא ברורים, אבל הערכה הזהירה מדברת על כ-100,000 מוחים ומוחות. מארגני ההפגנה לעומת הם טוענים ל-250,000, 300,000. אני חושבת שמתכוונים, אבל גם לא רק פה מחוץ לכנסת, אלא באותו יום היו מחאות ברחבי הארץ. אני מניחה שאם מדברים על 250,000 אנשים, אז בכל הארץ ולא רק פה. יכול להיות. לא נראה שיש פה המון המון אנשים, אבל אני לא נראה שזה מגיע לכמות כזאת. אני אציין שאליעד שרגא, שהיה פה מחוץ לכנסת, כשדיברתי איתו, ראיינתי אותו באותו יום, הוא אמר, יש כאן 250,000. באותו זמן אמרתי, תקשיב, הערכות של המשטרה מדברות על 50,000 באותה נקודת זמן. אז כל אחד טוען למספר אחר. ואותה הפגנה הורדה תגובות במערכת הפוליטית. תחילה נשמע מאמר ראש הממשלה נתניהו על הקולות מהמחאה. תראו מה קרה היום בירושלים. האופוזיציה משתוללת בכנסת, וחברי כנסת שלה קופצים על השולחנות. רון חולדאי מסית לשפיכות דמים, במפורש. ובהפגנת השמאל קוראים לראש הממשלה בוגד. אני קורא לראשי האופוזיציה, תפסיקו עם זה. תפסיקו לדרדר בכוונה את המדינה לאנרכיה. תתאפסו על עצמכם, תגלו סוף סוף אחריות ומנהיגות, כי אתם עושים את ההפך הגמור. ואני רוצה להגיד לכם משהו נוסף. רוב אזרחי ישראל לא רוצים אנרכיה. רוב אזרחי ישראל רוצים שיח ענייני, ובסוף הם רוצים אחדות. כן, ובהמשך השבוע נודע כי היו כל מיני חקיקות פרטיות שהיו אמורות לעלות על שולחן המליאה להצבעות, כמו חוק דרעי 2, חוק פסקת ההתגברות, חוק מח"ש. כל החקיקות האלה נעצרו, וכנראה חלקם יעלו להצבעה שבוע הבא. אז כנראה שהמאמצים של הנשיא להידברות כן איכשהו מתחילים לשאת פירות. אבל עם זאת, ראש האופוזיציה יאיר לפיד בחר דווקא לזקוף את ההתפתחויות לזכות המחאה. אז כדי לקדם בכל זאת הידברות לאומית, וכדי שלא ניקרא לשני עמים, אני רוצה לשים כאן על השולחן איך נראה הליך תקין, מה פירוש ועדה נשיאותית ואיך היא אמורה לעבוד. נקודת הפתיחה היא הודעה על עצירת החקיקה ל-60 יום לפני הקריאה הראשונה, כדי לאפשר לנשיא להוביל את התהליך. 60 יום זה הרף עין בחיי הדמוקרטיה, 74 שנים חיכינו, לא יקרה שום דבר אם נחכה עוד כמה שבועות שבזכותם נציל את עם ישראל ממשבר נורא. וממש ביממה האחרונה נדמה שיש משבר בממשלה על רקע סערת פינוי המתה בבנימין וחוסר סביעות הרצון של אנשי עוצמה יהודית והציונות הדתית. השר בן גביר הוציא סרטון בו הוא אומר, לא לנער הזה פיללנו. האיומים החמורים בגוש שילה, שבמהלכם הרסו כרם ותקפו תקיפה מזעזעת את חברתי חברת הכנסת לימור סון הר מלך, עם אירועים חמורים, ולא לנער הזה פיללנו. הצטרפנו לממשלה הזאת על בסיס הבטחה של ראש הממשלה נתניהו שזאת תהיה ממשלת ימין מלא מלא. ממשלה כזאת לא אמורה לא לפנות את חאן אל-אחמר בגלל כל מיני שיקולים מדיניים, ולא לנגוע בבניינים במזרח ירושלים בגלל כל מיני שיקולים כאלה ואחרים. ממשלת ימין מלא מלא לא יכולה להיות ממשלה שגיבורה רק על יהודים. כן, זה היה השבוע הפוליטי שלנו בקצרה. מאוד בקצרה, עוד לא הזכרנו את השוטרים שהקיפו אותה, היה דיון סביב זה. אני חושבת שחבר הכנסת יוראי להב הרצנו חיזק אותה. היה ממש... כן, האמת שהיא קיבלה חיזוקים מכל מיני, מכל רחבי הקשת הפוליטית, כי זה באמת היה סרטון לא נעים לצפייה. היא הרי שומרת נגיעה, והם בעצם ניצלו את זה. זה לא רק קשור לעניין של שומרת נגיעה, לדעתי. לא אמורים לחתר ככה אף אחד. אבל כן, זה היה השבוע הפוליטי שלנו בקצרה עד כמה שהצלחנו. קרה מאוד. ועכשיו נעלה על השולחן ונעבור לנושא. קדימה. פאפה מאמה, בואו תראו אותי, אני על השולחנות. אני על השולחנות. וואו. כן, עכשיו נעשה... פוקוס על הרגע הכי מסיר שהיה השבוע בוועדת חוקה, כדי להכניס אתכם קצת לקונטקסט. בואו נצפה במחאות האופוזיציה בדיון ביום שני, וברגע האלמותי שהגיע בשיא המחאות. בושה, בושה, בושה.
שבראשה אתה עומד. אתם מתנהגים. תוציאו אותם בבקשה. בושה. אז העלייה על השולחן, חבר הכנסת יוראי להב הרצנו ממפלגת יש עתיד, בלעת הרגע קפץ מעל שולחן הוועדה במראה שלא ראו כמוהו בכנסת. ממש כן, ואחריו גם חבר הכנסת ולדימיר בליה קפצת. גם חברת הכנסת שלי טלי מירון קופצת. חברת הכנסת שנכנסה במקום שר התיירות שהתפטר. יואל רזבוזוב. שר התיירות לשעבר שהתפטר, יואל רזבוזוב. חברי יש עתיד ניצלו את המומנטום, הרשת לא נשארה אדישה. הנה כמה מהתגובות. בואו נתחיל עם שרת התחבורה, מירי רגב, שצייצה כך. מעניין אותי לדעת איך היו נפתחות המהדורות אם אני או דודי אמסלם היינו עולים על השולחן. בושה, אני חייבת להגיד לך שבין אם תומכים במירי רגב, מסכימים עם ההתנהגות שלה, עם הסגנון שלה וכולי, היא לדעתי... יש משהו במה שהיא אומרת. צודקת לחלוטין. את מתארת לעצמך. זה נראה אחרת לגמרי. אם דודי אמסלם היה פתאום קופץ על השולחן, איך היו נפתחות המהדורות? איך אנשים היו מתייחסים לזה? כאן אני מרגישה שיש הרבה יותר סבלנות. אחרי כמובן שיש כאן אנשים שביקרו את זה ויצאו נגד זה. נכון, אבל עדיין הראו את זה כמובן, אבל זה לא תפס נפח כמו שהיה יכול לתפוס נכון, אנשים אחרים שהיו עושים. נכון, וגם יושב ראש המפלגה שלהם, כאמור, שלושת הח"כים שקפצו על שולחנות, הם כולם מיש עתיד, נכון. לא מאף מפלגה אחרת באופוזיציה. יאיר לפיד כשהתראיין על זה ונשאל על זה, הוא אומר שהוא מסרב להתנצל, והוא אומר שזה מה שאנשים עושים כשבוער להם, ככה הם יכולים לפעמים להגיב בלעת הרגע. לא. מעניין אם בנימין נתניהו היה מגיב באותה צורה, איך היו... עם דודי אמסלם. בדיוק. כנראה שהוא לא היה. היה מגבה דודי אמסלם את מירי רגב שקפצו על השולחן. כנראה מאוד שלא. בהחלט תמונות הזויות כצופים מן הצד. יש לחקים גם השפעה חינוכית. אם אנשים בציבור הרחב רואים חקים קופצים על שולחנות, אם פה זה מותר, אז למה לא לעשות את זה בכיתה לצורך העניין, אם רוצים למחות על זה? זה מתחיל בקפיצה על שולחנות, ואז אולי הרמת כיסא. והשעתה הזאת לעבר יושב ראש הוועדה עם תנועות, זה גם היה נראה ששלי טל מירון אומר, תחזיקו אותי, תחזיקו אותי. כן. כאילו כל מיני התנהגויות כאלה של לבלוט, זה היה נראה לדעתי בתמרה. אני מסכימה, אבל בכל זאת זה יצר הרבה עניין ברשת, וגם כל מיני דברים מצחיקים כמובן, אז הנה הפוסט של חנוך דם, שהוא צוחק על כל המהלך שם, מפרסם את התמונה וכותב מאמר על יוראי כמובן. נכון, על הצנים שמתחרים על מגרש, על בתחרות ריצה, ויוראי להב הרצנו, כנראה הוא צופה לו שהוא ינצח את המרוץ הזה, זה באמת נהיה ויראלי בטירוף. נכון. את יודעת מה, רותם, בואו אולי ננצל את הסערה סביב המחאה של האופוזיציה השבוע, כדי להיזכר ברגעי מחאה אייקונים שהיו פה בכנסת, במשכן הזה. קדימה, קדימה, קדימה. יאללה, אז בואו נתחיל במחאה של חברי יהדות התורה על חוק הגיוס לפני עשור בשנת 2013. הנה הרגע בו חברי המפלגה פשוט קוראים את דש החולצה לעוד אבן. אנחנו מבינים שהכנסת הולכת לאשר את זה. אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא ואנחנו אומרים לו, אבינו מלכנו, קרא רוע גזר דינינו. ע"ג 2013. ולא נשכח את הרגע האיקוני הבא, חבר הכנסת מאיר פרוש עוזק עצמו באזיקים לדוכן המליאה. לא, לא, אין משפטים, חבר הכנסת פרוש, נא לרדת מן הדוכן. גם אם אני חולה מזיקים. נא לרדת מן הדוכן, חבר הכנסת פרוש. אני אומר, גם אם אני חולה מזיקים. נא לרדת מן הדוכן. גם אם מבקשו לאסור אותם, הם ימשיכו ללמוד תורה. בשם ציבור זה אני עומד כאן היום. יקשרו את בני הישיבות באזיקים. נא לסיים, חבר הכנסת פרוש, תודה רבה. ימשיכו ללמוד תורה. כן, ונעבור למפלגה חרדית אחרת. חבר הכנסת משה אבוטבול מש"ס בוחר למחות בצורה יצירתית, ממש לא מזמן, ביוני 2022, כן, על יוקר המחיה. זה חוק חברתי ולא עולה למדינה כלום. לחם עבודה, תתביישו. תודה רבה לשר. הנה קצת. נא, חבר הכנסת אבוטבול, נא לשר אותה. תן לשר אותה. תתביישו. לחם, העלית
עליו. בושה לחרפה. כל פעם מחדש. וב-2013 חברי המפלגות הערביות בחרו למחות בצורה אחידה נגד חוק הלאום, הידוע בתור חוק פראוור, והם פשוט קראו אותו לגזרים. חוק כזה שהוא לא צודק ולא נותן מענה לאנשים ולא מכיר בהם ואפילו מצדיק את הדיליגיטימציה שלהם, לא יכובד. וחוק כזה רק יקרה. כל מי שמצביע בעד החוק הזה הוא ארור, ארור, בערבית מלעון, מלעון. כל מי שמצביע, כל מי תודה, תודה, תודה. אדוני היושב ראש, אני גם צריכה לקרוא את זה. זה לפחות, זה המינימום שאנחנו יכולים. אם היינו יכולים לעשות יותר, אנחנו נעשה יותר. זה חוק של תועבה. מקום של החוק הזה הוא בפח האשפה. כן, וב-2012 יושב ראש טל הנצחי, חבר הכנסת אחמד טיבי, הוא בוחר להתנגח בחבר הכנסת דאז מיכאל בן-ארי, ולקחת את התמונה של אחד שהוא השווה אותו אליו, הרב מאיר כהנא, ופשוט לקרוא אותה גם כן. מאיפה הוא הביא את האידיאולוגיה הגזענית הזאת? מהאיש הזה. מהאיש הזה. לא, לא, לא. זה האיש... נא לא להציג תמונות. נא לא, חבר הכנסת... הוא איש נלון. תודה רבה. חבר הכנסת אחמד טיבי. זבל כמוך. אבל אני מבקש... זבל כמוך. חבר הכנסת אחמד טיבי. זבל גזעני כמוך. לסגור את הרמקול. זבל גזעני. לסגור את הרמקול. וכמובן יש עוד מחאות נוספות, אחת האיקוניות היא חברת הכנסת אנסטסיה מיכאלי, חברת הכנסת לשעבר, שפשוט הטיחה כוס מים, שפכה כוס מים. בשר עכשיו רלב... רלב מג'אדלה, זה באמת אחד הרגעים האיקוניים של המחאות ההזוי, לא יודעת אפילו לקרוא לזה מחאה, של ההתנהגויות ההזויות. כן, היה אפילו גם חבר כנסת אפילו שבא עם פרה לכנסת, היו דברים. כן, הם לא חוסכים בגימיקים, חברי הכנסת. נכון. ולסיכום נשאל את השאלה, האם כל המחאות והרגעים האלה שמעוררים עניין הם לא יותר מגימיק. תשפטו בעצמכם. ועכשיו לנושא הבא. עכשיו לסערה נוספת השבוע, כמובן, מחאות. אפשר שלא. ברור. היא עסקה במה שקשור למחאות, מרצדסים ושעונים. בואו נצפה בנאום מעורר הסערה של השר המיועד דודי אמסלם, בהתייחסו למפגינים נגד התוכנית המשפטית. שכחתי להגיד לך, מר חלוץ, גם האחים שלי ואני עובדים, ועוד 2.5 מיליון איש עובדים, זה נכון. שרובנו עובדים אצלכם בבתים. אנחנו מנקים לכם את הגינות. אנחנו, דרך אגב, שראיתי שם בהפגנה בלילה כל מיני דברים נוצצים, לא הבנתי מה זה. בסוף הבנתי שזה שעוני הרולקס של כל המפגינים שם. בואו תראו כמה מרצדסים יש פה. אתם לא מתביישים? טוב, אז הרשת לא הפסיקה לגעוש אחרי האמירה הזאת, מכמה סיבות. גם אמרו שהרבה אנשים אמרו, אין לנו רולקסים, אין לנו רולקסים על היד, לא הגענו ב... אנחנו בכלל סטודנטים, הגענו בכלל ברכבת, לא הגענו, או באוטובוס. לא עם מרצדס. תראי, אני מניחה שדודי אמסלם לא עבר ובדק את מפרקי הידיהם של השעוני, של האנשים, ובדק אם יש להם על היד רולקסים, או איך הם הגיעו באמת להפגנה. זה איזושהי סוג של רטוריקה להגיד שהם משתייכים לאיזה סיוז... בוא נגיד, חתך סוציו-אקונומי מסוים. כן, אז תראי, אפשר מאוד לבקר את הסיפור הזה. זה עוד יותר זורע פילוג, אבל יש עוד זווית. עכשיו, כן צריך לציין שהתחילו אנשים לעלות ברשת סרטונים של דודי אמסלם עם השעון שלו. עכשיו, מתברר שדודי אמסלם יש לו שעון מאוד מאוד יוקרתי, שעון בשווי כ-25,000 שקלים של קרטיה, ואמרו לו, איך אתה בא ומבקר אנשים ואומר, מדבר על רולקסים, כשאתה בעצמך, נכון. עונד שעון יוקרה. זאת צביעות, הייתי אומרת. עכשיו, יש סיפור אישי מאחורי השעון של אמסלם, שגם את זה כדאי שווה להכיר. אמסלם, לפני שנה וחצי, אחיו יואל נפטר, אחרי מחלה קשה, הם היו מאוד מאוד קרובים, ממש קשורים אחד לשני, ולפני שהוא נפטר, הוא הוריש לו מספר מזכרות, אחת מהן היא השעון הזה שאמסלם עונד. הלשכה שלו מוסרים שהם, הוא לא מבין בשעונים, הוא לא מכיר שעונים.
אבל עדיין יש שאומרים... תראי, אני חלילה לא שופטת, חס וחלילה, אני גם לא באמת מבינה בשעונים במותגי יוקרה, אבל אני חושב, אם לאח שלך יש שעונים בסדר גודל כזה, זה גם אומר, יכול אולי להגיד משהו גם עליך. או לחלופין, אם אח שלך עונד שעונים כאלה, למה אתה מבקר אנשים שעונדים כביכול שעונים כאלה? בדיוק. הספינים הגיעו מכל מקום באזור הזה, אבל בכל מקרה נראה לי ששווה להכיר כאן את כל הזוויות. חד משמעית. אז בואי נסיים עם השערות, נעבור לנושאים קצת מרגשים ומשמחים יותר. יש עיניים שרואות אותי קרוב, ואני יודע שזכיתי כן, עכשיו נעבור לאירוע שאפשר לומר די איחד את רוב רובו של עם ישראל דווקא בשבוע שהיה נראה כאילו הכל עומד להסלים ולהגיע לאיזשהו שבר שאין ממנו חזרה. בפוסט ארוך שהפתיע די רבים, עיתונאי חדשות 12 יאיר שרקי כתב לענייני חרדים, יוצא מהארון ומתמצת במשפט, אני אוהב בנים ואת הקדוש ברוך הוא. כן, זה פוסט שגרם לכל סדר היום בעצם לעצור מלכת ולהתלכד סביבו, להתלכד סביב שרקי. היו לזה מעל למיליון אזכורים ברשת לעניין של היציאה של שרקי מהארון, תגובות מכל המערכת הפוליטית. בואי נציץ רק בחלק קטן. כן. למשל, נפתלי בנט, ראש הממשלה לשעבר, שכתב, אוהב אותך אח יקר וגאה בך מאוד. כן, גם ראש האופוזיציה יאיר לפיד מצייץ וכותב, שולח לך חיבוק על האומץ, על הרגישות, על היושר הפנימי. ריגשת היום המון אנשים, הבאת טוב לעולם, לימדת אותנו שיעור באומץ. ושר החינוך יואב קיש, אולי תכף נתייחס גם אליו, כתב, ריגשת שרקי, מעריך את האומץ ומאחל לך שתהיה מאושר. את יודעת מה, אני אתייחס אליו אפילו כבר עכשיו. כן. רק השבוע היה דיון פה בוועדת החינוך בנושא, יזמו אותו כמה חברי כנסת מהאופוזיציה, בין היתר גם יוראי להב הרצנו, שרת החינוך לשעבר שאשא ביטון. והנושא שלו עסק בתכני, חשש בפני הורדת תכנים להטאבים ממערכת החינוך. יואב קיש בחר שלא לשלוח את הנציגים לדיון הזה, הנציגים של משרד החינוך לא הגיעו, כי הוא אמר שהוא בדק ואין חשש כזה. קצת, אני לא יודעת, אבל כשזה ויראלי, אז זה כיף להגיב, כן, לדבר הזה. אז אחרי שאמרנו את זה, בואו נמשיך עם הגל, עם שאר הגל של המגיבים. נכון, אז גם יושב ראש הכנסת, אמיר אוחנה, שכידוע הוא גם מגדל ילדים עם בן זוגו, הוא מגיב לשרקי ופשוט מצייץ לו לב אדום. גם קולגת שלו ממערכת התקשורת, הוא קיבל מהם הרבה פרגונים, כך תיצא לו למשל איילה חסון, היא כותבת, יאיר, אני מעריכה את האומץ שלך להיות מי שאתה, חיבוק גדול. וגם קרן נויבך מצייצת ומגיבה, יש לי כל כך הרבה דברים להגיד לך, אבל אני אסתפק בזה שאתה נדיר ויקר, ואנחנו לא באמת מכירים, אבל אם היית לידי עכשיו, הייתי מחבקת אותך חיבוק גדול במיוחד, ואומרת לך שבזכותך יש עכשיו יותר אור ותודה. ולסיום, גם כמובן, האומן אביב גפן, הוא לא יכול להישאר מחוץ למסיבה, והוא צייץ לשרקי, אוהב אותך, ושימי לב, הוא פנוי. אביב גפן פנוי שרקי, אם אתה תהית, כי הוא רק לאחרונה נפרד מאשתו. כמובן, זה כנראה הערה בצחוק, אבל ובכל זאת זה מה שהוא צייץ. אז עכשיו אנחנו רוצים לשוחח על המשמעות של היציאה מהארון של יאיר שרקי, אם מישהו יוכל לתת לנו אולי פרספקטיבה אישית על המשמעות של הצעד. נאמר עכשיו שלום לשלמה ויצמן, מרצה וסטודנט למשחק בניסן נתיב, שכנראה כולם מכירים אותו כמשתתף בעונה החמישית של נינג'ה ישראל. שלום שלמה. שלום שלמה. אהלן. שלום שלום, מה נשמע? מצוין. אז תגיד, מה היו התחושות שלך כשראית את הפוסט של שרקי בפעם הראשונה? וואו. אז קודם כל אני אתחיל בזה שהמחשבה הראשונה שעלתה לי לראש שראיתי את ה... שקראתי את המילים המרגשות שיאיר כתב, זה מה היה קורה אם אני הייתי קורא את הפוסט הזה, שאני הייתי תלמיד בישיבה וסניתי את מי שאני ועברתי טיפולים ורציתי להשתנות ולא הייתה בי שום תקווה לחיים. מה היה קורה אם הייתי קורא את הפוסט הזה? ומה ענית לעצמך? מה באמת היה קורה? אני חושב שאחד הדברים המדהימים שקראו לי בגיל 17, שהייתי למדתי בישיבת עטרת ישראל פה בירושלים, כן. זה שידעתי, היה בי איזושהי ידיעה, גם סרטים שראיתי ברשת של אסי עזר,
שמדברים על יציאה מהארון, אז הייתה בי בראש איזושהי ידיעה שיש בחוץ עולם טוב יותר, שמקבל ואוהב, ושם אני אוכל להיות מי שאני, בלי להסתיר ובלי סנוע ולהלקות עצמי. ואני חושב שאם הייתי קורא פוסט כזה על בחור שדתי, שבעצם שלם עם עצמו ואומר את זה, ולא מסתתר ולא נכנע לכל השנאה ולכל התחושות הרעות שהם רוצים רק להוריד ולצמצם ולקבע אותנו, הייתי כנראה יוצא מהארון גם הרבה יותר מוקדם, וגם לא הייתי מגיע למקומות מאוד מאוד קשים, גם של אובדנות שהגעתי אליה בעקבות השנאה העצמית הזאת. אז אני מבינה ממך שיש אימפקט חזק לדמויות כאלה מוכרות שיוצאות מהארון, במיוחד עם, אני מניחה שגם באופן כללי, לא רק מהקהילה הדתית, אבל אדרבה, על אחת כמה וכמה כשמדובר בדמות מוכרת כזו, בעלת אולי מעמד וכזאת, וכל כך ידועה בקרב הציבור הזה, אני מניחה שיש לזה אימפקט מאוד גדול על נערים וגברים דתיים שחיים את הקונפליקט ונמצאים עדיין בארון. וגם אנשים. לגמרי, וגם הייתי שמח לחזק את מה שאמרת, שיש איזשהו אלמנט של הזדהות שמאוד קשה, מאוד קשה להרגיש שאתה רואה מישהו שהוא קצת יותר רחוק מהעולם שלך, שהוא כזה, וברגע שאתה רואה מישהו שהוא דתי, שומר תורה ומצוות, שבעצם אומר את זה, יש לזה עוצמה משלה. כן, אז... אז מה בעצם המצב כיום? האם בציבור הדתי, הדתי-לאומי, יש יותר הכלה וסובלנות, אתה חושב? עם השנים זה נהיה קצת יותר קל אולי? וואו, אז בדיוק עולה לי בראש סיפור מדהים. בדיוק עולה לי בראש סיפור מדהים שקרה לי רק לפני חודש. התקשרו אליי חברים שלי מהישיבה, ואמרו לי, שלמה, אנחנו פה במחנה יהודה, אתה רוצה לבוא? ואמרתי, יאללה, אני אבוא לשבת איתכם. אני מאוד מאוד הופתעתי מהכבוד וההערכה שהיה להם כלפיי, ואפילו אחד מהם אמר לי, שלמה, אם היינו יודעים שככה סבלת אז, היינו עושים כל מה שאנחנו יכולים כדי לעזור לך. ומעבר לזה, המשפחה שלי, כן. אתם יכולים לראות אותם מלווים איתי אותי בנינג'ה, אני בא ממשפחה חרדית, והם תומכים בי והם אוהבים אותי, ואני חושב שזו הדוגמה הכי טובה שיש כדי להמחיש את השינוי שיש. יש לנו דרך ארוכה, אבל אני חושב שאנחנו בכיוון הנכון, ואני אופטימי. קודם כל, טוב לשמוע. כן, ממש. ואולי לקראת סיום, אולי תספר לנו קצת על ההרצאות שלך שקשורות בדיוק לקונפליקטים המדוברים האלו? כן, אז באמת, היוזמה של רפי אגיב, הסוכן שלי, אחרי שיצאתי מהארון בנינג'ה, אז הבנו שיש לזה השפעה מאוד מאוד גדולה על היציאה מהארון בקרב לנוער, חרדים, לא חרדים, מכל המגזרים, כל שם. אז עלינו בהרצאה שהיא בעצם מפגש אישי, שבו אני מספר את פשוט הסיפור חיים שלי מהחיידר בישיבה על כל ההתמודדויות, הטיפולי המרה, השירות הצבאי, הקרבי בסיירת חרוב, איך זה היה להתמודד עם כל זה, היציאה מהארון, וכמובן ההשתתפות שלי בנינג'ה ישראל, ונגמר באיך זה הוביל אותי בעצם ללימודי המשחק, ומה אנחנו יכולים לקחת מתוך כל המכשולים האלה שעברתי בדרך. טוב, אז שלמה ויצמן, היה לנו תענוג לדבר איתך. אנחנו נאחל לך בהצלחה בכל הדרכים שתבחר לפסוע בהם, בין אם זה לקפוץ בנינג'ה, בין אם זה בהרצאות שלך או בכל דבר אחר. אז אתה גם סטודנט למשחק, אז גם בזה. סנטיב פה בירושלים. אז תבוא לבקר. יאללה, אבל לפני זה אני גם רציתי להגיד באופן אישי כל הכבוד ליאיר, ואותי זה מאוד ריגש, ובאמת זה צעד מדהים ומשמעותי. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה, תודה שלמה. ועכשיו נעבור על הנושא האחרון שלנו, קלטת ש... עכשיו, אדר, אם את קלטת השבוע, כן. שיושב ראש המחנה הממלכתי בני גנץ, הוא פתח בקריירה נוספת. מה זאת אומרת? תראי, עכשיו באופוזיציה כנראה צריכים קצת השלמות הכנסה, תראי מה מפרסם עמית סגל. תשאלו. כן, הוא מפדר את הפרוש של המצגן. באמת מעניין אותי לדעת באמת מה היה שם מאחורי הקלעים. אני כן רוצה לשאול דווקא עמית,
ואולי שהוא יבוא לפה להפר אותנו גם? למרות שאנחנו לא מחליפות את ורד, חזקה ואת שירי. אבל כן, אולי הוא יכול לתת את הג'ינגול פה, לרדת קצת למטה ולעזור לנו לפני השידור. נגיש בקשה ללשכתו. נבדוק את זה, כן. אבל רותם, את קלטת במה התעסקה שרן השכל השבוע במליאה? אני בהחלט קלטתי, אני לא בטוחה שכל הצופים שלנו. אז בואי נזכר. שרן, מה את עושה? חוק משק החלב. צריך להאכיל את התינוקות, מה נעשה? בעד! בעד! יש איזה משק חלב אחד אמיתי, אה? כן. את מדהימה. אז חברי המחנה הממלכתי הם מככבים השבוע, בין אם זה בשאיבות חלב, ובין אם זה בחכו לדת של גדעון סער. הוא מציין 20 שנה בכנסת, את שמת לב לזה? כן, הזמן טס כשנהנים. לחלוטין, אני לא בטוחה שהוא בדיוק נהנה בזמן הזה, אם תכף נראה מה הוא יגיד. הנה הסרטון שלו מציין את החכו לדת שלו, יחד עם ההפתעה שירגנו לו חבריו לסיעה. דבר ראשון שאני ממליץ לכם, לא להיות בסדר. הוא אמר שהדבר הראשון שהוא ממליץ זה לא להיות בכנסת 20 שנה. אז לא הבנתי, את מכירה את האנשים האלה שעושים משהו ואז אומרים, לא, לא, אל תעשו כמוני. אבל נראה לי שהוא נהנה, הוא סתם נראה לי אומר, אולי הוא רוצה להיות סקן חברי הכנסת בסוף. לא, לא, זה מרגש מאוד, אבל רותם, את קלטת שהשבוע היה ולנטיינס דיי? את יודעת, עכשיו אני צריכה להגיד את הקלישה הידועה, שוולנטיין היה אנטישמי. נכון, זה תלוי את מי שואלים, אבל בכל מקרה, בואי תקלטי איך חברי הכנסת שלנו ציינו אותו השבוע. בואו נתחיל עם שר הכלכלה ניר ברקת, שמפרסם בפייסבוק את התמונות הבאות וכותב, בבי שלי, אני אוהב אותך. אך, כל השמלץ הזה מגיע לכנסת, ונעבור לפוסט האינסטגרם של יושבת ראש העבודה מיכאלי, עם בן זוגה, בדרן הקומיקאי הידוע, ליאור שליין. היא כותבת, מי אמרה רומנטיקה ולא קיבלה? כן, מצאו להם איפה לחגוג. בהפגנות, אין דבר רומנטי כמו לחוג בהפגנה, עם מגפונים שצורכים לך מעל הראש. מקסים, ועכשיו בואי נראה את הסרטון שפרסמה חברת הכנסת אורנה ברביבאי בסטורי שלה. פרסמה תמונה עם פסקול נחמד של בני אבא רבי. קצת מזכיר את הטיטניק, מה? עם הקלשון הזה מאחורה. אבל אני מקווה שזה יסתיים קצת יותר נחמד. נכון, אבל אנחנו לא נסיים בלי הסרטון שפרסמה גנית שר האוצר, הלוי מיכל וולדיגר. יכול שהיא פתחה משרד חדש. חוץ ממשרד האוצר, היא כנראה פתחה משרד שידוכים לרגל יום האהבה, והיא שם מרימה לאנשי הלשכתה, וכנראה עובדת על למצוא להם שידוך. שתיים, לפתוח את... ברת מה? הלב. לפתוח את הלב! לא לפחד. ושלוש, לפנות זמן לאהבה. ואתם צוחקים למה? נשתם עשרה גלילה עד שש. יפה. דיאק תפיץ, אתם עובדים עם צאת החמה. הצאת הנשמה, תמשיכו לעבוד כך. אבל, 12 בדקה, אתם לא פה, בדייטים. בצלאל, בעיית הרווקות המאוחרת נפטרה. לא הבנתי חברים. מה אתם אומרים, אבל? ואני כאן בכלל היה אנטישמי. חבר'ה, קבלו ביטול. כן, כן. אחלה ווינגמנית, האמת, מיכל וולדיגר. מ-12 בדקה, אבל. כן, עד 6 בבוקר. ובסוף שבוע הם שומרים שבת, יכול להיות, אז אי אפשר לצאת. אז מתי? הדייט בלשכה של וולדיגר. טוב. איזה קונספט. כן. אין ספק, היא אחלה ווינגמנית של ממש מיכל וולדיגר. אז עם נימת האהבה הזו, נראה לי שזה הזמן שנסיים את התוכנית שלנו. נסיים את התוכנית ונגיד לכם, תהיו איתנו גם שבוע הבא באהבה גדולה. כמובן. בשעה 9:30. תודה רותם. תודה אדם.